ביט או פעמה בעברית הוא יחידת הבסיס של הזמן במוזיקה המערבית. אורכה נקבע לפי הטמפו של היצירה. מספר הביטים בדקה, ביטס פר מינט או BPM בקיצור. לדוגמה, אם הטמפו הוא 120, אז יש 120 ביטים בדקה והאורך של כל ביט הוא חצי שנייה. האורך בשניות של כל ביט, אם ככה, הוא 60 חלקי ה-BPM. אם BPM הוא 120, כמו שאמרנו, אז 60 חלקי 120 זה חצי שנייה. יצירה מוזיקלית מחולקת לתיבות, measures. בעיר סקאץ' ניתן לכתוב שירים המכילים 4 ביטים בכל תיבה. האורך בשניות של כל תיבה הוא 240 חלקי ה-BPM. בואו נשמע דוגמה לטמפו ב-200 BPM וטמפו של 90 BPM. 200 BPM הוא מהיר למדי. לעומתו, 90 BPM הרבה יותר איטי. בואו נראה איך בנויה תיבה כשהטמפו הוא 60 BPM, כל ביט הוא באורך של שנייה לכן, ובכל תיבה יש 4 ביטים, ולכן כל תיבה היא באורך של 4 שניות. לכל ביט, דרך אגב, נוהגים לקרוא לפעמים רבע. אם אנחנו נשמיע ציל של תוף בכל רבע, בכל ביט, זה יישמע כך. אפשר לחלק כל ביט, כל רבע, לשתי שמיניות. ואז, אם נשמיע ציל של תוף בכל שמינית, בכל חצי ביט או פעמיים בביט, זה יישמע כך. אפשר גם להמשיך ולחלק כל שמינית שוב פעם לשתיים, ואז כל ביט, כל רבע, יתחלק לארבע שש עשריות. ואם נשמיע ציל של תוף כל שש עשרית, זה יישמע כך. אפשר להמשיך ולחלק, אבל אנחנו בדרך כלל עוצרים ב-16 ולא ממשיכים מעבר לכך.